פה, חתיכה בצל. איפה? אחד קדימה. בלעת את החתיכה בצל? כן, מה אני אעשה עם זה? אתה לא נורמלי, אתה שבר את הצום. מה? ביום הכיפורים ובפסח אסור שיישאר אפילו פירור אחד בפה. אורל-בי ג'יניוס נותן לנו את הפתרון ההלכתי לדעת שהפה שלנו נקי במאת האחוזים. זה לא אני פוסל אותך, זה התקנון, נשמה שלי. תסתכל לי בעיניים ותגיד לי, שאולי, אני פוסל אותך. אני פוסל אותך. צום קל שיהיה לכם.